היי, אני אורלי, אני אמא של עדן, ואספר לכם על קצה המזלג מה זו התופעה הזאת, עדן מלול. כשהיא נולדה, היא הייתה שקטה ושלווה, ילדה חייכנית ומתוקה, שחייכה לעולם, אבל תמיד אין, מושלמת. כפרה עליי. עד שהיא פתחה את הפה, ואז התחיל כל הבלגן. קמתי על הבוקר, וואלי מה נהיה? אח שלי מתעייל, מחכה בחנייה, לא יודע. אין עדן, את חיה בסרט. אני יודעת. עדן הייתה רקדנית מלידה. בלט, היפ-הופ, את הכל היא ניסתה. לבסוף היא בחרה בהתאמנות הקרקע. גלגלון ועמידת ידיים היא עושה בכל הזדמנות, ומסכן יהיה זה שיעבור באזור בטעות. נו, אמא, אני באמצע. את האהבה לאוכל מוכרחים להזכיר, כי בשבילה זה חשוב אפילו יותר מהאוויר. סושי, פיצה וממתקים הם ערך עליון, אבל אהבתה לבשר גדולה בהרבה ותמיד במקום הראשון. עדן גדלה בבית נורמטיבי, ילדה בכורה, ראשונה מבין 3. ואם יורשה לי לציין, ילדים בכורים הם הכי שווים. אחריה הגיע אופיר, הוא השחקן של הבית, בועט בכל מה שזז. חושב הוא שחקן פגז, הוא משוכנע שהוא מסיע בה. עדן ואופיר רבים כל הזמן על הכל, וגם כשזה נגמר, הם ימצאו את מה יכול היה להיות. ויש את הכוכבת הקטנה, הילי. הקרצייה. עדן לא יפה. נו טוב, מעצבנת. די עדן. היא מעצבנת אותי עם כל הבוסיות שלה. כמה שהיא קטנה, ככה היא קובעת. ויש את ראש המשפחה, המושך בחוטים, פותח הטלפונים ומביא הממתקים. רוני, אבא של עדן, שהיא לקחה ממנו את כל הגנים הבעייתיים. היא חולה על סטייקים, רובצת כל היום על הספה מול המסכים, מחלקת פקודות וחיה לה את החיים הטובים. מסעדות, חופשות, בתי מלון וספה. אמא, גם לך לא חסר, ממך לקחתי את היופי. אמא, את חייב היסטורי. נו את חוכמת החיים. איזה אמא. את הגמישות. אמא, את מביכה אותי. את האשראי. ממך לקחתי את האשראי. מתי הולכות לשופינג? ספרי לי קצת על עדן. התמכרויות? מילוי סלים באתרים. לימודים? פחות. צחוקים? בערימות. חולמת? להיות מתעמלת. אתמול? ילדה. והיום? הופכת לנערה. עדן שלי, תחילתו של עידן חדש ברקע, ואני בטוחה וסומכת עלייך שתמשיכי להיות מדהימה כפי שהיית עד היום. תצליחי בכל דרך בה תלכי, תמשיכי לצחוק ולשמוח ולטרוף את העולם. חייכי לעולם והוא יחייך אלייך בחזרה. דעי שאנחנו כאן מאחור לכל מה שתצטרכי, גאים ואוהבים הכי הרבה בעולם, אבא ואמא. באת אליי פתאום ואמרת לי בואי, אלוהים שומר מקום בקצה היום לנשים כמוך, לתמימות כמוני כמעט שקעתי, אבל את באת לי פתאום.